שלום וברכה וערב טוב. אנחנו נמצאים בספר קהלת, פרק ג' פסוק ט"ו. שלמה המלך עומד על כך שהמפריע והמזיק לאדם בעיקר בחיים זה הלחץ. אדם שחי מתוך דאגות, הוא מוטרד ממה יהיה ואיך יהיה ומה הלאה, והלחץ הזה גורם לו להיות נעול בתוך עצמו, לאבד מוטיבציה. גם דברים שהוא יכול לעשות, הוא לא עושה אותם, רק מתוך דאגות. אומר שלמה המלך תרגע. איך הרגע? מסביר לו איך להסתכל על החיים. אומר שלמה, מה שהיה כבר הוא, ואשר להיות כבר היה, והאלוהים יבקש את נרדף. לאורך כל הדרך בספר קהלת רואים ששלמה מדבר מאוד בקצרה, כשנראה שחסר איזה מילות קישור בין זה לזה, אבל כשמתבוננים רואים מה הוא אומר כאן. אומר שלמה, מה שהיה כבר הוא. כלומר דברים שהיו, אז זה כבר קיים, זה המציאות, אתה יכול לשנות את מה שהיה, אז על מה שהיה אין מה לדאוג, כי זה כבר קרה, אתה לא יכול לשנות, מה שהיה היה. מה תאמר? אני דואג מהעתיד. כאן הוא נותן כיוון חשיבה מאוד גבוה. ואשר להיות כבר היה. מה שעתיד להיות כבר היה. מה פירוש כבר היה? איך היה? הרי זה עתיד להיות. אומר שלמה המלך, תרים את המבט שלך למקום יותר גבוה. בעולם שלנו, בעולם הגשמי שלנו, יש עבר, הווה, עתיד. אבל מצד האמת, אצל הקדוש ברוך הוא, יש עבר, הווה, עתיד. אצלו הכל הווה. באותו זמן הקדוש ברוך הוא רואה את אברהם אבינו, שהולך לעקוד את יצחק, ורואה אותנו היום, ורואה את ימות המשיח. אצל בורא עולם אין עבר הווה עתיד, הכל פרוס לפניו. אז אצלו גם מה שמבחינתנו נחשב עתיד, זה כבר היה. אז כמו שאתה לא דואג על דבר שהיה, גם אל תדאג מהעתיד, כי אצל הקדוש ברוך הוא העתיד כבר היה. נסביר את הדברים יותר. אדם שנוסע בכביש, נניח נוסע מתל אביב לירושלים, המקום שהוא היה בו לפני 5 דקות נקרא עבר, המקום שהוא יהיה בעוד 5 דקות עתיד, המקום שהוא נמצא עכשיו הווה. אבל אם מישהו טס מעליו במטוס באותה שנייה והוא רואה בו בזמן את 3 הנקודות האלה, אצל ההוא שבמטוס זה לא עבר הווה עתיד, אצלו הכל הווה, כי הוא רואה את הכל באותה שנייה. זה שלמטה ברכב מצלצל לחבר שלו, תתארגן, אני תוך 5 דקות אצלך. ההוא שבמטוס מחייך כשהוא שומע אותו, כי הוא רואה שבעוד דקה בסיבוב הוא יגיע לפקק שהוא ייתקע בו 8 שעות, והוא אומר לחבר שלו עוד 5 דקות אני אצלך. אתה לא רואה את העתיד, מי שלמעלה רואה את העתיד. כך גם כשאדם יודע שהקדוש ברוך הוא רואה את העתיד ומוביל את האדם למקום שהוא הכי טוב עבורו, האדם הזה הוא לא חי בדאגות. יש מצבים שמצד האמת הכל בסדר, אבל אנשים לא ישנים בלילות, רק מדאגות, מה יהיה. יכולה להיות דאגה אחת מה יהיה, מהבדיקות שצריכים לעשות או שכבר עשו, מה יהיו התוצאות. אנשים לא נרדמים, נכנסים ללחצים. רעיון עבודה שיש לו מחר, נמצא בלחץ, יקבלו אותי, לא יקבלו אותי. אבל אם הוא אומר לעצמו, אם התקבלתי או לא התקבלתי, זה כבר קרה. נתאר לעצמנו, אם אתמול לא היה ברעיון עבודה ולא קיבלו אותו, אז הערב הוא לא ירדם מדאגה שאולי לא יקבלו. הוא יודע, לא קיבלו, אתמול לא קיבלו אותי, מה יש לי לדאוג? כך גם כשהוא אכול ספקות, מה יהיה לגבי מחר, יאמר לעצמו זה קרה. התוצאה של מה שעתיד להיות מחר, אם אני אתקבל לעבודה או לא אתקבל, זה קרה. אני עושה את ההשתדלות שלי, והקדוש ברוך הוא יעזור. יש פסוק שהזכרנו אותו כמה פעמים, שכשאדם נמצא בלחץ לקראת ראיון, לקראת מבחן, תמיד יזכור את הפסוק, לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. לאדם מערכי לב, אתה מתכנן מה לומר, כי עליך מוטלת חובת ההשתדלות, האדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו. אבל מה אתה תאמר בסוף? מהשם מענה לשון. הוא ישים לך בפה מה לומר. אבל אתה אל תהיה אדיש, תעשה את ההשתדלות, תתארגן, תתכונן, מה לומר, מה שצריך, אבל בסוף מהשם מענה לשון. זה גם סגולה,
בפסוק הזה יש גם סגולה, וגם מבחינה נפשית יש בו רוגע. מרגיע על ידי הסתכלות בריאה, הסתכלות נכונה. שאתה עושה את ההשתדלות שלך, אבל הקדוש ברוך הוא יעשה את מה שצריך. כשהאדם רגוע, הוא גם מרוויח שהוא לא עושה טעויות. כשהאדם לחוץ, שיקול הדעת שלו מאוד מוטה. שיקול הדעת שלו מאוד מעוות. הוא לא חושב נכון. הוא מקבל החלטות שגויות לחלוטין. אבל כשהוא רגוע מבחינה נפשית, יש לו יותר שיקול דעת, הוא פועל בקור רוח, הוא מגיע לתוצאות הרבה יותר טובות. היה בנקאי אחד עשיר בארצות הברית, שראה שהכל קורס. הוא עומד לפני פשיטת רגל, מכתבים, חייב כסף לפה, כסף לשם. בנק צריך כסף תזרימי, ואין, בתזרים הוא רואה שהכל הולך, יש לו עדיין, אבל עם כל המכתבים והחובות שהוא מקבל, הוא הרגיש לפני קריסה. והחליט להכריז על פשיטת רגל, וזה אומר שהוא הולך למכור את הכל בפרוטות, ואמור להיכנס לחיים של עוני עם הרבה חובות, אבל מה יכול לעשות? זה מה שצריך לעשות. באותו יום כשהגיע למסקנה הזו שהוא קורס כלכלית וחייב להכריז על פשיטת רגל, לא יכל לשבת במשרד, יצא החוצה, הייתה שם גינה ציבורית סמוכה, ישב על הספסל, מסתכל על הילדים המשחקים, רואה את המדשאות, והוא שקוע בדיכאון. והנה הוא רואה אדם מבוגר, חליפה קצת מרושלת, אבל חליפה עניבה, ניגש אליו, אדם מאוד חביב, עם סבר פנים יפות, רואים שיש לו לב טוב. ניגש אליו, אומר לו, אני רואה אותך יושב בעצבות, קרה משהו? לכל אחד הוא יספר מה שעובר עליו, אבל ראה אדם כזה נחמד, מבוגר, מה יש לי להפסיד? נשתף אותו. סיפר לו, אני הבעלים של הבנק כאן, ואני עומד לפשוט רגל, לא יודע מה לעשות. הרבה חובות, הרבה צרות. שאל אותו הזקן החביב הזה, אם תקבל הלוואה של $500,000, אתה תוכל להסתדר? אמר לו ודאי, אז $500,000 לפני 80 שנה, זה לא היה של היום, הרבה כסף היה. אמר לו ודאי, מי ילווה לי $500,000? אמר לו, שמעת על ג'ון רוקפלר? זה אני. רוקפלר היה מעשירי עולם, מיליארדר. אני אתן לך הלוואה של $500,000, עוד שנה ניפגש כאן, ואתה תחזיר לי את הכסף הזה. לא האמין למשמע אוזניו. והוא רואה אותו באמת מוציא פנקס צ'קים, רושם במהירות $500,000, חותם ג'ון רוקפלר, תולש צ'ק, נותן לו ביד, לוחץ לו את היד בחביבות, והולך. אמר, איזו סייעתא דשמיא, הכל משמיים, בדיוק ישבתי כאן, נכנס למשרד כולו מלא מרץ, בצעדים שמחים, נמרצים. ראשית את הצ'ק הזה הכניס לכספת. לקח את כל המכתבים שהיו זרוקים בכל המשרד, סידר אותם, בדק כמה אני חייב לכל אחד. התחיל לסדר, להרים, לשלוח הודעות, להעביר מסרים, אל תדאגו, יש כסף, אנחנו מסודרים, תקבלו את הכל בזמן. והתחיל לפזר קצת חלוקת תשלומים, אמר כל זמן שאני יכול להסתדר בלי להתעסק עם $500,000, בלי לגוע בצ'ק, הכי טוב, זו הלוואה בסך הכל. קודם כל נגמור על פי מה שאני יכול, אחר כך ניקח את הצ'ק. חלפו כמה חודשים, והוא רואה שהוא עדיין לא נוגע בצ'ק, לוקח מפה, נותן לשם, מסתדר, מתארגן, לאט לאט ראו שהוא אמין, התחילו להזרים כספים, הבנק הסתדר, עלה על דרך המלך, לאחר שנה התחיל להתעשר, בלי להשתמש בצ'ק של $500,000. באותו היום שצריך להחזיר את הצ'ק, אמר אני חייב להודות לו, מעניין אם הוא יזכור בכלל, מיליארדר כזה, בשבילו $500,000 זה כלום, מעניין אם הוא יזכור. בלב נרגש, הלך, קבעו להיפגש בשעה 2, ישב על הספסל, מסתכל ימינה שמאלה, והנה הוא רואה את הזקן החביב מתקרב. הוא קם לקראתו, לוחץ לו את היד, אני רוצה להודות לך. הוא עוד לא הספיק לומר לו שלא השתמשתי בצ'ק, אבל אני רוצה להודות על כל העזרה. לפתע הוא רואה אחות שיוצאת מבית החולים הסמוך, היה שם בית חולים לחולי נפש, יצאה אחות, תפסה את המבוגר הזה, משכה אותו ביד, ואמרה לבנקאי, גם עליך הוא עבד, אמר לך שהוא ג'ון רוקפלר, הוא לכולם מספר שהוא ג'ון רוקפלר, מחלק צ'קים לכולם, וסחבה אותו, בוא מהר, תיכנס, ההפסקה נגמרה. מה יציל אותו, את האדם הזה? השמחת חיים שלו הצילה אותו. זה שהוא חזר לביטחון עצמי, שהוא ירגיש יש לי פה את הצ'ק, אני מסודר. כשאדם נכנס לרוגע,
הוא מקבל ביטחון, והביטחון מוביל אותו לקבל החלטות נכונות, אז הוא מצליח הרבה יותר. כמה כאלה שמרוב דאגה, אולי היא לא תרצה אותי. למה? כי הוא נפגש עם הרבה בנות, לא רצו אותו, אז הוא דואג, אולי לא, בגלל שהוא דואג, היא באמת לא רוצה אותו. כי הוא משדר לחץ, משדר מכונס בתוך עצמו, משדר חוסר ביטחון, אז היא באמת לא רוצה אחד כזה. אבל אם הוא יבוא עם שלווה, עם רוגע, ויזכור את הפסוק שאמר כאן שלמה, מה שהיה כבר הוא, ואשר להיות כבר היה. גם מה שעתיד להיות, תחשוב שזה כבר היה. כי יש מישהו מלמעלה שמנהל את הכל, יש מי שמסדר את הכל, אבל מתעוררת כאן שאלה גדולה. אם באמת מה שעתיד להיות כבר היה, האם זה אומר שאין לי בחירה? האם זה אומר שאם האדם עשה עבירה, אז הוא אומר זה לא תלוי בי? כי הרי מה שעתיד להיות כבר היה. אז אם אני נכשל בעבירה, זה אומר שזה משמיים, הכל כבר היה, הכל נכתב. שלמה המלך בחוכמתו מרגיש בשאלה הזו, ומסיים את הפסוק הזה במילים שנראות לא קשורות. הוא מסיים, והאלוהים יבקש את נרדף. כל מי שקורא את הפסוק לא מבין מה הקשר. מה שהיה כבר הוא, מה שהיה היה. ואשר להיות כבר היה, אצל אלוקים גם זה היה. והאלוהים יבקש את נרדף. מה נכנס פה שיבקש את הנרדף? אבל שלמה המלך, זו גדולה של אדם חכם, שהוא גם קורא את המחשבות שלך. איזו שאלה תתעורר לך בראש, והוא כבר עונה את התשובה מבפנים. אומר שלמה, אני יודע שכשאני אומר לך שמה שעתיד להיות כבר היה, אז אתה אומר, רגע, אם אני הורג בן אדם, אם אני מזיק למישהו, זה מלמעלה, זה כבר היה. אז מה התביעה שיש עליי? אם אני מחלל שבת, שומר שבת, הכל מלמעלה. אומר שלמה המלך, תדע לך, במה שנוגע לבחירה שלך, אם תעשה טוב או תעשה רע, את זה אתה קובע. מלמעלה אלוקים קובע את כל העניינים שנוגעים לגשמיות. כלומר, ה-IQ של האדם זה בידי שמיים. היופי של האדם בידי שמיים. יכול קצת לעשות שיפוצים, אבל הבסיס, הכל בידי שמיים. אם האדם יהיה עשיר או לא יהיה עשיר, זה תלוי בו. זה בידי שמיים. יש אנשים שהתפרנסו מדברים מאוד פשוטים והפכו להיות עשירים גדולים. מהשפע נהיו עשירים. ויש אדם עם תארים וכמה תוארים באוניברסיטה, ואין לו פרנסה, אין לו מה לאכול בבית. אין סוג של עבודה שאתה יכול להגיד, מי שיעשה את העבודה הזאת, אם תיקח את זה אתה מתעשר. אין סוג של עבודה מסוג זה. אם היה דבר כזה, כולם היו רצים לשם. יש עבודות שאנשים מתעשרים מהם, אבל האדם הזה יתעשר. אדם אחר עוסק באותה פרנסה, לא הולך לו בכלל. אז אתה רואה שזה בידי שמיים, כל הנושא של פרנסה. זה מה שכתוב שם בגמרא, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים זו הבחירה של האדם. להתנהג בדרך טובה, להתנהג בדרך רעה, זה לא בידי שמיים. זה בידי האדם. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם, ולמה? למה נתן לו את הדבר הכי חשוב שיהיה בידיים של האדם? הרי אם אלוקים רוצה שנתנהג טוב, יכל לתכנת אותנו כך. והיינו מתנהלים בצורה נכונה, בצורה טובה. למה הוא לא תכנת אותנו בצורה שנשמור שבת ונעשה חסד ולא נזיק ונניח תפילין, כמו רובוט? התשובה היא כי לרובוט לא מגיע שכר. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב לאדם בהתאם למעשים שלו. ואם האדם רובוט, אין לו בחירה. אם אין בחירה, לא מגיע לו שכר. לכן מסיים שלמה המלך ואומר, תדע לך, אף על פי שהעתיד להיות כבר היה, זה לעניין אם תתקבל מחר לעבודה או לא. זה לעניין אם אתה תתחתן או לא תתחתן עם האישה הזו, או את עם הבחור הזה. אבל במה שנוגע לבחירה של האדם לעשות טוב או רע, תדע לך, אלוהים יבקש את הנרדף. אתה לא יכול להזיק לבן אדם או להרוג בן אדם ולומר, אם עשיתי לו את זה, אלוקים גזר. אבל למה לא? למה לא באמת? אם האדם הזה ניזוק, אם הזקתי לבן אדם, אדם שהרג מישהו, כל האבולוציה של דרווין, מה היא אומרת? שהאדם הוא אחד מבעלי החיים שקיימים בעולם. יש אריה, יש דוב, יש נחש, יש ג'ירפה, יש אדם, יש פיל, כולם אותו דבר. על פי דרווין, מה מוצא האדם? מיצור דמוי קוף, שהתפתח גם השימפנזה וגם האדם, אתה אח של השימפנזה, על פי דרווין. כבר אמרו הפסיכולוגים שלאחר השואה, שתיאוריית האבולוציה של דרווין הפילה את המחסום שלא תרצח שהיה אצל בני אדם. לבני אדם תמיד היה מחסום שלא תרצח, לשפוך דם אדם.
אבל היטלר היה חסיד של דרווין, ובספרים שלו הוא מציין מה שדרווין אמר, יש אבולוציה ויש ברירה טבעית. אם אריה טרף זברה ביער, יש לו נקיפות מצפון, מסכנים הילדים שלה, הגורים נשארו בלי אמא. יש חוקי הג'ונגל. בג'ונגל מי שחזק טורף, מי שמתאים שורד, מי שלא נמחק. היטלר טען שהמושג מצפון זו המצאה יהודית. כי באמת בראש של דרווין אין מצפון. מה זה מצפון? היטלר כתב, 2 מומים הטילה היהדות באנושות. מום אחד בגוף ומום אחד בנפש. בגוף זה ברית המילה, בנפש זה המצפון. שזוהי המצאה יהודית, כך טען היטלר. למה לא לייחס את המצפון לעם ישראל? מצפון יש לכל הבני אדם. הוא טען שתורת ישראל, שכל הדתות האחרות שבאו והעתיקו מהיהדות, היהדות היא המקור, באו חיקויים אחר כך, היהדות היא זו שבעצם לימדה שהאדם הוא יציר כפיו של אלוקים, שיש דומם, צומח, חי ומדבר, והמדבר הוא נזר הבריאה. היטלר טען שהמדבר הוא לא נזר הבריאה. יש דומם, צומח וחי, זהו. ובתוך החי יש סוגים שונים של בעלי חיים. כשהאדם מרגיש שהוא כמו בהמה, אז באמת אין לו מצפון. הוא יכול לגנוב, הוא יכול לבגוד, הוא יכול לחמוס, ואין לו מצפון. אדם שיש לו יראת שמיים יודע שבורא עולם ברא אותו, והוא רואה אותו בכל מקום. והוא נאמן כי הוא יודע שאלוקים רואה אותי בכל מקום. ועל פי התורה אני צריך להיות אדם נאמן. נאמן בכסף, נאמן לאשתו, בכל דבר. הוא יודע שיש בורא לעולם. כשיש לאדם יראת שמיים זה אחרת לחלוטין. אומר שלמה המלך שמה שכואב על אותם אנשים, שהם בהמה, הם עליהם. כך הם מתייחסים לעצמם. אבל הוא מדגיש שהם עליהם, כלומר הם מתייחסים לעצמם כאל בהמות. אגב, יש כאן מילים, שוב צריך להעמיק פה כדי להבין את חוכמתו של שלמה, כי 4 המילים האלה מאוד דומות. שהם, בהמה, הם עליהם. המילה שהם והמילה להם דומות, רק שין ולמד מתחלפות. בהמה, המה. יש בזה עומק, אולי נאמר את הדברים בקצרה. מה פירוש המילה בהמה? למה לבהמה קוראים בהמה בעברית? בהמה, תחלק את המילה לשניים, בהמה. כלומר, מה שיש בה כשהיא נולדה, זה נשאר איתה כל החיים. היא לא מתפתחת. בהמה לא יכולה להתעלות ברוחניות שלה. אותן תכונות שהיו לה כשהיא נולדה, אלה התכונות שיש לה כשהיא מתה. היא לא יכולה לעבוד על המידות. למשל, האריה יתחיל לעבוד על המידות, שזה לא יפה לשפוך דם וזה לא בסדר, צריך להיות עדין, צריך להיות ביישן, כמו הארנבת, כמו השפן, אולי פעם נסתתר בין הסלעים. אין אצל בעלי חיים עבודת המידות ושינוי. בהמה. מה שהוא נולד, כך הוא נשאר כל החיים, כך כל סוגי הבהמות והחיות. לעומת זאת, האדם הוא מלשון 2 מילים שיש בתנ"ך. האדם מצד אחד הוא עפר מן האדמה, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. מצד שני בירמיה כתוב, אדמה לעליון. האדם יכול להיות דומה לבורא עולם, זה גם אדם. אז הבחירה בידך, האם להיות עפר מן האדמה, לרדת לשפל, או אדמה לעליון, להיות במדרגה רוחנית גבוהה. אומר שלמה שהאנשים האלה מתייחסים לעצמם שכמו בהמה, בהמה, כמו שנולדתי כך אני מת. אבל אומר שלמה זו טעות. במקום בהמה, הם עליהם. הבית היא זו שעושה את הביטוי של בהמה, שמה שיש זה מה שיש. אבל האמת שהם עליהם, כלומר האדם עצמו יש לה את היכולות לעלות ולהתרומם אם רק יעריך את עצמו. באמת כשרואים היום הרבה צעירים, צעירות, יהודים עם שטויות של סמים ויורדים לשפל, מאיפה כל זה בא להם? רק בגלל שלא מעריכים את עצמם. אם היו יודעים להעריך את עצמם, לדעת מה המשמעות של להיות אדם ועוד יותר להיות יהודי. כל אזרחי העולם הם אזרחי מדינת האלוקים. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הוא המלך של כדור הארץ, אזרחי המדינה אלה כל הגויים. אבל עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם כמו הבנים שלי, אתם תייצגו אותי בעולם. לכן הגוי חייב ב7 מצוות בסיסיות, והיהודי חייב בתרי"ג מצוות.
7 מצוות הם כנגד 7 האיברים של שבעת החלקים, לא איברים. גוף האדם מחולק ל7 חלקים, ראש, זוג ידיים, זוג רגליים, בטן ומקום הברית. אלה 7 החלקים של גוף האדם בכללות. אז הם קיבלו 7 מצוות כנגד זה. היהודי קיבל 248 מצוות עשה, 365 מצוות לא תעשה, כנגד 248 איברים, 365 גידים. כלומר, אצל היהודי העבודה היא יותר בדקויות. כל מצווה שהוא עושה, זה פועל בממדים רוחניים שמשפיעים בעולמות עליונים, משפיעים גם עליו. אומר שלמה, ברגע שהאדם ידע להעריך את עצמו, להכיר את גדולתו, הוא ידע אני לא בהמה, אלא אדרבה הוא יתרומם. חז"ל אומרים על הפסוק שהקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, חטא ישראל. מכאן לומדים, ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא. הרי אם הוא חטא, לכאורה הוא נפסל. אומר הקדוש ברוך הוא, אצלי הוא עדיין יהודי. למה זה דומה? ניקח אפילו יהודי הכי רשע, שעבר את כל העבירות שבתורה. בין אדם לחברו ובין אדם למקום. הוא דומה ליהלום שנפל לבוץ, התלכלך, ואתה רואה גוש של בוץ. אם חתיכת לחם הייתה נופלת לבוץ והרמת אותה מלאה בוץ, מישהו יוכל? אין מה לעשות, זורקים את זה. אבל יהלום שנפל לבוץ, אף אחד לא יזרוק. גם אם יש עליו בוץ שהתייבש והוא קשה, אתה תרחץ אותו, אתה תשפשף אותו, אולי גם תיקח פטיש ותקע עליו כדי לפוצץ את הבוץ, אבל בפנים יש יהלום, ועל יהלום לא מוותרים. זה מה שכתוב שם, ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא. אין מצב שהוא מתלכלך והוא איבד את עצמו לחלוטין, אלא תמיד יש בו את היהלום הפנימי הזה שמתרומם. ממשיך שלמה, כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה ומקרה אחד להם. הוא אומר, תשים לב שמקרה בני האדם, המסלול של בני האדם זה מסלול אחד, ומקרה הבהמה זה מסלול שני, וגם הם יודעים את זה. אותם אלה שמתייחסים לעצמם כמו בעלי חיים, יורדים לשפל. אז איך בכל זאת הם נכשלים? ומקרה אחד להם. בסוף יש מקרה אחד לכולם. מה? כמות זה, כן מות זה. כמו שהגוף של האדם מת, גם גוף הבהמה מתה בסופו של דבר. ורוח אחד לכל. בחינת רוח חיים נראה שהכל אותו דבר. ומותר האדם מן הבהמה אין, כי הכל הבל. וזה מה שמטעה את אותם אנשים. שהם חושבים שמותר האדם מן הבהמה אין, כי רואים שזה מת וזה מת. זה יש לו מסלול וזה יש לו מסלול. אז הם חושבים שאם כך, אז הכל אותו דבר. הכל הולך אל מקום אחד. הכל היה מן העפר והכל שב אל העפר. כל בעלי החיים, האדם, כולם נבראו מעפר. והכל שב אל העפר. האדם מת בסופו של דבר, גם הוא חוזר לעפר. אבל אומר שלמה המלך, מה האמת? מי יודע? מי זה האדם החכם שהוא יודע? רוח בני אדם היא לא דומה לרוח של בעלי חיים. העולה היא למעלה, ורוח הבהמה היורדת היא למטה לארץ. אומר במציאות בשורה האחרונה, נכון, זה גוף וזה גוף, זה מת וזה מת. אבל מי שחכם יודע שרוח האדם עולה למעלה, כמו שכתוב בפסוק, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. והאדם מגיע לשם, נותן דין וחשבון על כל מעשיו. ורוח הבהמה יורדת למטה לארץ. בהמה שמתה אין בה גלגולי נשמות. יש אנשים מאוד אוהבים את הכלב שלהם, אחרי שמת מקווים שהוא יחזור בגלגול. אין מצב כזה. אצל בעלי חיים אין גלגולי נשמות. למה? כי אין להם בחירה. הם לא בוחרים בין טוב לרע, בין אמת לשקר. ממילא גם אין שכר ועונש. אז רוח הבהמה יורדת לארץ. כמו שהגוף נקבר באדמה, גם הרוח נעלמת. אבל האדם יש חיים אחרי. הרוח עולה למעלה. במדרש נכתב לפני כ2000 שנה. יש סיפור שיש בו מוסר השכל גדול. מספרים חז"ל, היה אדם אחד עשיר, מיליארדר גדול, והיה לו בן יחיד, בן 18, ולבן הזה היו המון חברים. למה? כי הוא מבזבז על כולם, ולאבא לא אכפת. נניח כל חודש יש לו הכנסה $100 מיליון, יש כאלה, כל חודש 100 מיליון הכנסה. אז מה אכפת לו שיבזבז מיליון? כלום בשבילו. והבן באמת קונה לכולם, טיולים, אוכל, בגדים, וכולם אהבו אותו. מי לא יאהב חבר כזה? יום אחד ישב איתו אביו, אמר לו, בני היקר, אתה יודע שלא חסר לי כסף, ולא אכפת לי שאתה מבזבז כסף על כולם, תבזבז כמה שאתה רוצה, אני לא מרגיש בזה. אבל אתה ילד גדול, אני רוצה לשאול אותך שאלה. חשבת פעם כמה חברים אמיתיים יש לך? אבל אמיתיים. תגיד לי כמה יש לך.
אמר לו, אבא, בחשבון מהיר, לפחות 300. אמר לו, אתה חי בדמיונות. אתה יודע מה זה חבר טוב? חבר טוב זה לא כשאתה קונה לו. חבר טוב כשאתה זקוק לעזרה. כמה כאלה יש? תבדוק, תאמר לי מחר. חזר למחרת, אבא, בדקתי, 30. סיננתי אותם, יש 30. אמר לו, אבא, גם זה יותר מדי. תבדוק עוד, תבוא מחר, צנן, תגיד לי בדיוק חברים שבאמת בעת צרה יעמדו לימינך. חזר למחרת, אבא, סיננתי עוד, יש לי 3. 3 חברים, אני בטוח בלב הנפש. אמר לו, אבא, גם את זה אני רוצה שתבדוק. איך אני אבדוק? אמרתי לך, כשאתה במצוקה, אבל אני לא במצוקה. תעשה את עצמך כאילו אתה במצוקה, ונראה מי יעזור לך. 12 בלילה, הבן הזה לבש בגדים בלויים, פרע את השיער שלו, תמיד הוא מותגים, מגונדר, מסורק, נעליים מלאות בבוץ, שפך על עצמו אבק. אמצע הלילה דפק בביתו של אחד משלושת החברים. הוא פתח את הדלת, הזדעזע, מה קרה לך? איך אתה נראה? המציא סיפור. אמר לו שהמשטרה רודפת אחריו, מאשימים אותו ברצח, הזמינו אותו מחר בבוקר, ב9 הוא אמור להיות בבית המשפט, והוא מתחנן שיכניס אותו אליו הביתה, שיהיה לו איפה לישון, כדי שהוא לא יהיה בתא המעצר. תסתיר אותי אצלך, בבוקר אני מבקש, תבוא איתי לבית המשפט, תעמוד לפני השופט, ותסביר לו שאני בן אדם טוב, אני לא רוצח. החבר הזה רק שמע, מאשימים אותו ברצח, משפט. תגיד, אתה נורמלי? אתה רוצה לסבך אותי יחד איתך? יגידו שאני שותף לפשע? טרק לו את הדלת בפנים, השאיר אותו בחוץ. זה לא חבר רציני. כשאני צריך אותו הוא נעלם. הלך לשני. נוקש בדלת, אותו סיפור. משטרה רודפת, בחר משפט, תעזור לי. אמר לו החבר, אני אגיד לך את האמת. אם זה היה מישהו אחר, הייתי טורק את הדלת בפנים. מה אני צריך להסתבך? אבל בגלל שאתה כל כך עזרת לי, יש לך לב זהב, כל כך טוב, תיכנס, תתקלח, תאכל, תשתה, תראה איך אתה נראה. תישן אצלי, בבוקר אני אסיע אותך לבית המשפט, אבל אל תצפה שאני אכנס איתך לאולם בית המשפט. אני אתן לך תמיכה מבחוץ, אבל אני לא יכול להיכנס. אם אני אכנס ויראו אותי איתך, יגידו שאני שותף, אני לא רוצה להסתבך. אמר לו, טוב, תודה, אם אני אצטרך אני אחזור. יותר טוב מהראשון. הלך לשלישי. גם דופק בדלת, אותם סיפורים, משפט, מחר, משטרה רודפת. אמר לו החבר, אותך מאשימים ברצח, אתה שאתה עוזר לכל החברים, עם לב זהב, לא יעלה על הדעת דבר כזה. תרגע, בוא תיכנס לבית, תאכל, תשתה, תתקלח. בבוקר אני אסיע אותך לבית המשפט, אני אכנס איתך לתוך בית המשפט. אני אעמוד לפני השופט, אני לא אוותר. אני אעשה כל מה שאני יכול כדי להוציא אותך זכאי. אני אתווכח איתו, אני אסביר לו, אני אביא עדויות, אני אהפוך את העולם. כי אני יודע מי אתה. ראה זה חבר אמיתי. אומרים חז"ל במדרש לפני 2000 שנה, כל אדם במשך החיים יש לו 3 חברים הכי טובים, שהוא משקיע בהם את עיקר זמנו. עיקר המאמצים משקיע ב3 החברים האלה. החבר האחד זה הרכוש. כמה אדם עובד בשביל משכנתה? רק שיהיה לו דירה, רכב, ריהוט, כל מה שצריך. ודי בצדק, אדם חי בעולם, צריך לחיות, מה יעשה? צריך שיהיה לו בית, שיהיה לו מגורים. זה חבר טוב אחד שהוא משקיע בו המון. חבר טוב שני, שהוא ידיד טוב של האדם, זו המשפחה. כל אדם משקיע במשפחתו, בצדק, אישה, ילדים, אישה משקיעה בבעל, בילדים, זה חבר טוב. כמה זמן משקיעים מהחיים במשפחה? והחבר השלישי, תורה, מצוות, מעשים טובים. פעולות רוחניות טובות שאדם עושה בעולם, חסדים, עבודת המידות, התגברות על יצרים, שמירת עיניים, שבת, תפילין, תפילה במניין, מברך על האוכל. עומד בניסיונות האלה, זו השקעה. אדם הולך לשיעור תורה, זו השקעה. מקדיש מזמנו, זה גם חבר טוב, התורה מסדרת לו את החיים, מנתבת אותו. והנה מגיע זמנו לעזוב את העולם. כל אדם מגיע זמנו, אין מה לעשות. כמה שלא נעים לחשוב על זה, אבל זו המציאות. אדם שיבדוק את כדור הארץ לפני 150 שנה, העולם היה מלא בני אדם פחות או יותר כמו היום. ומה רצו אנשים? פחות או יותר מה שרוצים היום, ליהנות, לטייל, כסף. אבל אם נבדוק בכל כדור הארץ, נשאר כאן אדם אחד מלפני 150 שנה?
אפילו אחד לא נשאר. מדי פעם מתפרסם, יש מישהו בן 106, יש אחד בן 112, נגיד, אבל 150 אין. זאת אומרת, כדור הארץ היה רוכש פעילות לפני 150 שנה, אנשים בנו בתים, עשו, עבדו. מגיע הזמן, פינו את הבמה, אפילו אחד לא נשאר, ואנחנו עכשיו, התור שלנו להיות כאן. יום יבוא שאנחנו נפנה ואחרים יהיו במקומנו. כשמגיע הזמן שאומרים לאדם, הגיע הזמן תבוא לפני בדין של מעלה. הוא אומר, מה הבעיה? יש לי 3 חברים, השקעתי בהם את כל החיים שלי. הולך לוולבו שלו. הולך לקוטג' ששווה 4 מיליון דולר. ועומד לידו ואומר לו, אני השקעתי בך כל כך הרבה. יש לי עכשיו משפט, בוא תעזור לי. הוולבו יעזור לו, אבל יש לך גלגלים, אולי תבוא. הוולבו לא יכול לעזור לו. הווילה גם לא יכולה לעזור. והמיליארד דולר שיש לו בבנק גם לא יכול לעזור לו. ברגע של מבחן, כשמגיע הזמן לעולם האמת, האדם מרגיש, זה לא חבר טוב. חשבתי שזה חבר טוב. כשאני באמת צריך אותו לנצח, הוא לא עוזר לי. הוא אומר, טוב, יש את המשפחה. הולך למשפחה, יש לי משפט, בואו איתי. מה עונה לו המשפחה? בוודאי נבוא איתך. אבל עד איפה הם באים איתו? עד בית העלמין, עד הקבר. מה יכולים לעשות יותר מזה? מגיעים עד שם, חוזרים לבית. אבל כשהוא הולך לתורה, מצוות, מעשים טובים, אומר, יש לי משפט, בואו איתי. מה הם עונים לו? ודאי נבוא איתך. נבוא איתך ללמעלה, ולא רק. והלך לפניך צדקך. עוד לפני שהוא מגיע, הם כבר שם. ממתינים לו באולם בית המשפט לקבל אותו, כל המלאכים שנבראו. כתוב שאדם שעושה מצווה אחת, בורא מלאך. יש 2 סוגי מלאכים. יש מלאכים שבורא עולם בורא אותם, ויש מלאכים שאדם במצוות שהוא עושה, כל ברכה שהוא מברך זה מלאך. וכל באים ומסנגרים עליו ברגע של משפט. אז הוא רואה, אלה באמת החברים הטובים. כשאדם חי בעולם, ודאי שצריך להשקיע במשפחה, צריך שיהיה לו פרנסה, צריך לחיות נורמלי. אבל אסור שישכח את העיקר. עלול להגיע למצב שהיצר מבלבל אותו, כמו שכותב הרמח"ל, שהשיטה של היצר הרע להכניס את האדם שיהיה כסוס שוטף במלחמה, ככה לשון שלו. כשיש מלחמה, סוס דוהר. לאיפה אתה דוהר? יהרגו אותך שם. הוא לא שוקל, אין מחשבות. מדהירים אותו, הוא דוהר, פורץ קדימה. מה שיהיה, יהיה. והיצר הרע לוקח את האדם כסוס שוטף במלחמה. אדם שהוא חכם, עוצר, לא נותן לעולם להעלים ממנו את האמת. בוחן מה עיקר, מה תפל. אז צריך פרנסה, צריך משפחה, אבל הוא יודע שצריך במרכז של החיים לשים את הקדוש ברוך הוא עם התורה והמצוות, לבנות לעצמו את חיי העולם הבא. השם יזכנו שנזכה יחד לעלות ולהתרומם, לראות תמיד את דרך האמת, בבריאות איתנה, פרנסה טובה, נחת, אמן ואמן.